רוצה להמליץ על ההשתלמות של מרינה. מעבר לידע הבסיסי שלי על מערכת התנועה פה והאנטומיה של הלסת, הבנתי קצת יותר מה הקשר בין כל המערך הזה למערך של הגוף, של הנשימות, של השרפות, ואיך אפשר לעבוד בצורה מאוד מאוד מדויקת, תוך כדי ההבנה של המערכת הלעיסתית, כל המערכת הנשימתית, כל השרירים של המנדיבולה של עצם הלסת. אני באמת ממליץ לכולם לבוא ולהשתלם. שלום, שמי גלי הלוי, אוסטאופטית, ואני רוצה להמליץ על מרינה, על סדנה פה והלסת, שמאוד תרמה בכל הנושא היציבתי, נושא של דיוק שרירים שמשחררים אותם, אז נעלמים כאבים, לא רק בנושא של הלסת, בכלל ראייה אוסטאופטית על כל הגוף, כל המערך הדנטלי, כל המערך של הנעילות לסת, בעיות של יציבה של צוואר, למדנו המון על נושא של צרידות, בעיות עם לשון, בליעה, דברים שמאוד ממרכזים את כל נושא היציבה. אני רוצה להמליץ על הקורס של מרינה, פה ולסת, שנותן ממש קשרים מדהימים לכל הגוף, איך לטפל דרך הלסת, וזהו, ממליצה בחום.